יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד, היה... להיפגש ולראות שבאמת אנחנו זוכרים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, כולנו ביחד, ואירית, בעוד 5 שנים אנחנו נעשה מפגש. אז אני רוצה ככה, זה התמונת מחזור של הכיתה שלנו, מחזור ג'. אנחנו רואים פה את עודדה שהייתה מחנכת שלנו המדהימה, בזכותה חלקנו יודע הספרות. אבא שלי, מה לעשות, משמש פה בשני תפקידים, גם בתור אבא שלי וגם בתור מנהל בית הספר. אני מזכיר לכם שאת התמונה הזאת צילמו, אתם יודעים איפה? בפוטו בחיפה. בפוטו אלכסנדר, רחוב הרצל מספר 1 בפינה, מי שזוכר. הייתי שמה לראות, המחירים עלו. אבל חוץ מזה לא השתנה שום דבר. אז פה אנחנו רואים את כל תלמידי הכיתה, באמת נראים חננות כולם, אחד. ילדים טובים, באמת ילדים טובים, ורובם פה נמצאים. לא יכולת להכניס את זה לצבע? מה זה? לא יכולת להכניס את זה לצבע? לא רצינו להכניס את זה לצבע. לא רצינו, אני חושב שזה אותנטי ומדבר בעד עצמו, אבל אפשר, אתה צודק, אפשר לעשות את זה. אם אתם שמים, אותי פלונטים, כן. אז אנחנו כבר אומרים, למפגש הבא בעוד 5 שנים, יואב יכניס את כל התמונות לצבע. אוקיי, וזה בית ספר משותף לאלוני אבא בתכם הגלילית, והשיתופות הזה בין שני המושבים, אני חושב שהחזיקה מעמד ועשתה אהבה גדולה מאוד בין שני היישובים האלה. ומה שמיוחד דרך אגב, בשני היישובים בית לחם ואלוני אבא, אתם יודעים מה הכי מיוחד בזה? זה מספר הנישואים בתוך המושבים. אין לזה אח ורע. לדעתי בתוך ניו יורק לא התחתנו כל כך הרבה כמו שהתחתנו בתוך בית לחם ואלוני אבא. זה יאיר כפרי, אני אגיד כמה מילים עליו. יאיר נולד בכפר יהושע, ובגיל 3 הם עברו, המשפחה, יחד עם רמי ועמליה, הם עברו לבית לחם הגלילית והקימו כאן משק חקלאי מצליח בענפים שונים. הוא למד איתנו באלון הגליל. אנחנו שנינו היינו חברים. למה היינו חברים? כי לנו לא היה משק, אז אני הייתי בא אליהם, למשק שלהם, גם אצלנו משק. על שני משקים אני התעלקתי. אצל בלומר ואצלהם, אצל כפרי, והייתי שם בסוסים ועניינים. ויונים, נכון, אל תספר את זה מוישיק, אבל אצל... נכון. אצל יאיר היה לו, הוא אוהב באמת בעלי חיים, באופן באמת מיוחד, אבל התמונה הזו היא קלאסית, של אותו עומד על הסוס. הוא עבר ללמוד בבית הספר של חיל האוויר, פה בטכני, הוא סיים אותו בהצטיינות. אני זוכר אותו עם המדים של חיל האוויר, מדים של ג'ובניק כאלה. אחר כך הוא שירת ברמת דוד, באגף הטכני, יחד עם אסתר, איפה אסתר? גם היא הייתה שם, נכון? 50 וכמה שנים, 52, 53 שנים, הוא הסיע. רק היה לו רישיון, הוא הסיע יולדת לבית חולים בעפולה. אוקיי. הוא הסיע יולדת לבית החולים, והייתה תאונת דרכים נוראית, אכזרית, שטלטלה את כל המושב, ויאיר נהרג. אגב, יש אנדרטה עד היום? יש. יצא ולא חזר. יאיר שלנו יצא ולא חזר. נכון. אז הייתי בכיתה א' לבד, זה היה מאוד קשה, והליאורה ודבורה מאלוני אבא והשאר בנים. ובכיתה ב' הגיעה אסתר, ותכף אני אספר עליה, שהיינו חברות המון שנים, בעיקר בשנים של היסודי, ואחר כך המון שנים בסוף חייה, ממש היינו נפגשות פעם בשבוע. אז אני אספר לכם על אסתר, שמאוד עצוב לי מה שקרה. אז אסתר הגיעה לבית לחם עם ההורים שלה באו הנה לנהל את המכולת. לא כחקלאים, הם קיבלו בית טמפלרי, קומה שנייה, למטה אם אני לא טועה היה גן ילדים או משהו, והוא ניהל את המכולת, דוב, והיא באה עם אחותה ציפי, שלצערנו גם היא נפטרה, או לפני אסתר, וזהו, ואז באמת הייתה לי חברה כל השנים, גם
גמרנו את כיתה ח', הלכנו ללמוד, התפצלנו לטבעון. בפילון בצפון, לא יודעת איזה חיל זה, קשר, חיל קשר. אחרי זה הוא נסע לירושלים והוא למד בפקולטה לחקלאות, תואר ראשון. באמצע הייתה לו מלחמת יום כיפור, אבל הוא המשיך אחר כך ברחובות. הוא עשה תואר שני. כשהוא עובד שם, תוך כדי התואר, בחממה, כמבקר צמחים. לימים הוא היה מבקר בבתי אריזה, ואחר כך אני לא ידעתי שהוא עבד באירופה כמפקח מטעם אגרסקו. הם ניסו, הוא התחתן וניסה לעבוד בחקלאות באלון הגליל, הם היו 3 שנים, והוא ראה שאולי ללמוד הוא יודע, אבל חקלאות זה לא בדיוק התחום שהוא יכול להתפרנס, והם עברו לקיבוץ שלה ליד מרדכי, שזה מאוד רחוק, ולכן גם לא ראינו אותו הרבה פעמים פה, רק בא לבקר את אימא שלו שהייתה בחיים. זאת תמונה דרך אגב שהיינו נוסעים לים עם אוטובוס לחוף הבונים. זהו, עכשיו, ביד מרדכי נולדו לו 3 ילדים, יש לו בת אחת גדולה בכישורית, ילדה עם צרכים מיוחדים, ועוד בן ובת שהם בקיבוץ. יש לו נדמה לי 2 נכדים, ובעצם שם הוא עבד בהדברה ביולוגית, שגם את זה אני לא ידעתי, וגידול של בולבוסים להאבקה. וסך הכל הוא מאוד נהנה. אבי אומר שהוא לא מיצה את עצמו, אבל הוא מאוד נהנה מהעבודה שלו במה שהוא עשה. ולפני 4-5 חודשים הוא הרגיש לא טוב, כאבים זה הגיל. עד שזה החמיר, ואז הוא הגיע לבית חולים, התברר שיש לו סרטן כבר בדרגה מאוד גבוהה, נדמה לי בלימפה, ואחרי 3 חודשים הוא נפטר. ובאמת זה היה בשבילנו הלם. זהו, בוזי, מי שהכיר אותו, הוא היה ילד, לא יודעת, חמוד כזה, נחמד, טוב לב ומוכשר. ואם אתה נמוך, זה לא אומר שאתה... והיא הייתה מספרת גם בדיחות על נמוכים. היא הייתה אלופה בבדיקות על נמוכים ובפתגמים. אני אסתבר לכם רק... במאמר מוסגר, היא הייתה מנהלת החשבונות יחד עם אמא שלי, הם היו מנהלות החשבונות של בית הספר. נכון, נכון. למשל, היא טענה תמיד מה היתרון של איש נמוך, שהוא רואה רק את חצי הכוס המלאה. והיא איזושהי תקופה לפני שהיא מתה, לא מזמן, וידעת השפה העברית, היא פשוט הייתה מדהימה. אז היא כתבה שירון כזה קטן על אופטימיות. היא אמרה ככה, שכמות המים בכוס פוחתת, אני מיד עמדה נוקטת, ואת המים חיש מהר מעבירה לכוס קטנה יותר. קרדיט לעמליה קפרי. אוקיי? 100 שנה דבר לא השתנה, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד.